שומעים בסדר? כן! ערב טוב לכולם, זה ממש מרגש. נראה לי כולנו קצת בהלם, זה יעבור לנו לאט לאט. אנחנו הפרטים הקטנים, זה שם חדש. ללהקה גם די חדשה. זהו, נשאיר לכם וננגן ערב כל מיני שירים, רובם טקסטים שאני מאוד מאוד אוהבת, של כל מיני משוררים, והלחנים רובם שלי, חלק לא ותראו בהמשך, וחלק אולי תזהו. אז השיר הבא קוראים לו "הנה באנו אל לב הדברים", כתבה אותו אריאנה זמן. שחשוב הוא אנו Oh,